פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת קדושים שנת תשע"ד, היא הפרשה שקוראים השנה מיד לאחר ימי הפסח שעברו עלינו ועל כל ישראל לטובה. אנחנו נמצאים בספירה של השבוע השני מתוך שבע השבתות, שבע השבועות שבהם סופרים ספירת העומר, והייתי רוצה לעמוד על קטע קטן שאנחנו אומרים לאחר שאנחנו מקיימים את המצווה של ספירת העומר, שבזכות ספירת העומר שספרתי היום יתוקן מה שפגמתי בספירה ואתהר ואתקדש בקדושה של מעלה, ועל ידי זה יושפע שפע רב בכל העולמות לתקן את נפשותינו ורוחותינו ונשמותינו מכל סיג ופגם, ולטהרנו ולקדשנו בקדושתך העליונה. לגבי ספירת העומר מופיע כאן שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא לתקן מה שפגמנו בספירה, ושהקדוש ברוך הוא יטהר ויקדש אותנו בקדושה של מעלה. וכל אחד מנסה להבין מה פירוש הדבר לקדש אותנו בקדושה של מעלה, מה פירוש הדבר לטהרנו לקדשנו בקדושתך העליונה, והיינו רוצים לעסוק בנושא הזה היות והשבת נקרא בעזרת השם בתורה את פרשת קדושים, והיות והפרשה הזאת פותחת במצוות קדושים תהיו, היינו רוצים לנסות להבין מה פירוש הדבר קדושים תהיו ומה זה קשור לענייני ספירת העומר. השאלה היא בראש ובראשונה שאלה שרבים מרבותינו מאירים, למה ספירת העומר הוא בסדר עולה ולא בסדר יורד? למה ספירת העומר נעשה בצורה כזאת שהסדר הוא 1, 2, 3 ובסדר עולה ולא בסדר יורד? היה צריך להיות הספירה ביום הראשון 49, 48, ועד שנגיע ליום האחרון שהוא אחד, כמו שבן אדם סופר רוצה להגיע אל היעד, בן אדם רוצה להגיע למקום מסוים, אז הוא נמצא בטיסה, אז מה הוא רואה בטיסה שלו? שיש לו עוד שעתיים להגיע אל היעד. הוא לא סופר כמה שעות הוא כבר התרחק מן המקום. ולכן השאלה היא, למה הספירה הזאת נעשית בצורה של בדרך אתה סופר כמה יצאת ממצרים, ואתה לא סופר את הספירה בדיוק להפך, כמה זמן עוד נשאר לך להתקרב אל מעמד הר סיני? כדי להסביר את יסודם של דברים, בוא נתחיל בעזרת השם בשאלה נוספת, וממנה בעזרת השם נוכל לחזור ולבאר את הנושא ביתר עמקות. השבת בני עדות אשכנז מפטירים את ההפטרה של פרשת קדוש, שפרשת אחרמות, לא של פרשת קדושים. ההפטרה היא פסוקים מספר עמוס, אומר הנביא עמוס בפרק ט' פסוק ז', הלא כבני קושיים אתם לי בני ישראל, נאום השם, הלא את ישראל העליתי מארץ מצרים, ופלישתים מכפתור וארם מקיר. אומר הנביא עמוס, הקדוש ברוך הוא הוריד את המלכות שנקראת פלישתים, הוריד מהם אנשים למלכות שנקראת כפתור, לא נשאר מהם זכר, כולם הפכו להיות כפתורים. הקדוש ברוך הוא לקח את ארם, הוריד אותו לאומה שנקראת קיר, וכולם נטמעו בתוך האומה הזאת, לא נשאר מהם זכר. עם ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, הייתם כבני קושיים, את ישראל העליתי ממצרים. אף על פי שהורדתי אותם, את ישראל למצרים, אז אם כמו שנעשה אצל פלישתים שירדו לכפתור ולא חזרו משם פלישתים אל הכפתורים, וכשהורדתי את ארם לקיר הם חזרו משם ממלכות ארם אלא הפכו להיות תושבי קיר, היה צריך להיות מצב שעם ישראל יורד למצרים ונטמע בתוכו. וראה זה פלא, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם בני ישראל העליתי אתכם מארץ מצרים כישראל, אף אחד מכם לא יתערב במצרים, נשארתם כמו בני קושיים.
שואלת הגמרא במסכת מועד קטן דף ט"ז, מה זה הכינוי הזה כבני כושים? מביאה הגמרא איש אחד שקראו לו כושי והוא שאול. כתוב בפסוק במזמור בפרק ז', כתוב בפסוק היגיון, איך כתוב בפסוק? נראה את הפסוק בפנים. אומר הפסוק, שיגיון לדוד אשר שר לה השם על דברי כוש בן ימיני. שואלת הגמרא, מי זה כוש בן ימיני? אומרת הגמרא, זה שאול. אז למה קוראים לו כוש בן ימיני ולא קוראים לו שאול? אלא כמו שהכושי משונה מאורו, ככה שאול היה משונה במעשיו לטובה. הייתה אישה אחת שכינו אותה בשם כושית, היא ציפורה. דיברו על אודות האישה הכושית אשר לקח. שואלת הגמרא, וכי כושית? והלא ציפורה שמה. אלא, מה כושית משונית באורה, אף ציפורה משונה במעשיה. זה לא מה שרש"י מביא שמה. רש"י מביא, כמו שהכושי הכל מודים בצבע שלו, ככה הכל הודו ביופיה של ציפורה. כיוצא בדבר אתה אומר, וישמע עבד מלך הכושי, וכי כושי שמו, והלא צדקיה שמו, אלא מה הכושי משונה באורו, אף צדקיה משונה במעשיו. כיוצא בדבר אתה אומר, הלא כבני כושיים אתם לי בני ישראל, וכי כושיים שמם, והלא מה הכושי משונה באורו, אף ישראל משונים במעשה מכל האומות. אנחנו רוצים להבין מה ההפטרה הזאת שייכת לכאן, מה ההפטרה שייכת לפרשת קדושים. מפרשת קדושים, בני עדות אשכנז פוסקים כשיטתו של הלבוש, וקוראים בפרשה הזאת, למרות שההפטרה הזאת שייכת לפרשת החרמות, קוראים בפרשה הזאת, הלב כבני כושיים אתם לי, למרות שלכאורה ההפטרה הזאת באמת שייכת לפרשת החרמות, שם נאמר בתורה, בפרשת החרמות, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו, ובחוקותיהם לא תלכו, אז באמת ההפטרה הזאת שייכת לפרשת החרמות. אבל אם אתה רואה שקוראים את ההפטרה הזאת גם בפרשת קדושים, סימן שיש קשר בין ההפטרה הזאת של הבני כבני כושיים אתם לי, ההפטרה הזאת שייכת לפרשה הזאת. ובעיקר למי שיודע שהכושי הראשון בבריאה היה חם, הוא היה הכושי הראשון בבריאה, והשאלה איך כל עניין חם והכושי נכנס כאן לתוך עם ישראל ומה זה קשור לפרשת קדושים. אז בוא בעזרת השם נתחיל, ויזכנו הקדוש ברוך הוא עד סיום השיעור נוכל בעזרת השם לסגור את כל הפינות גם יחד. ההערה הראשונה שמעירים כאן רבותינו, פרשת קדושים, אומר רש"י בשם חז"ל במדרש, נאמרה בהקל. כל עם ישראל היו בפרשת קדושים, אנשים, נשים וטף. כבר מאיר הראם רבי אליהו מזרחי, אומר מה קרה, מה יש בפרשה הזאת שונה? זה שאלת המדרש בעצמו. הרי כל פרשה ופרשה, משה רבינו דיבר אל כל ישראל, כך מביאה הגמרא במסכת עירובין בדף נ"ד. משה קיבל מהקדוש ברוך הוא, קרא לאהרון, מסר לו. אהרון ישב לצידו, קראו לבניו של אהרון אלעזר ואיתמר, משה רבינו מסר גם להם. התיישבו, קרא משה רבינו לשבעים זקנים, נכנסו, משר מסר משה רבינו להם. כשהוא גמר, הוא קרא לכל ישראל ומסר גם להם. יוצא שמשה רבינו דיבר את כל מה שהוא שמע מפי הקדוש ברוך הוא ארבע פעמים. אם ככה שואל רבי אליהו מזרחי, אז מה הרבותא של דבר את כל הדד בני ישראל? כל דבר כולם שמעו, אז מה החידוש הגדול שמופיע כאן? שאלתו של הראם. אז שפתי חכמים מביא את תשובתו של הראם, הוא אומר שיש שוני. שמשה רבינו דיבר, נכנסו כת אחרי כת, קבוצה אחרי קבוצה. כאן הקדוש ברוך הוא רצה שכולם יהיו ביחד. תשובתו של רבי אליהו מזרחי. האור החיים הקדוש סובר לו, השוני הוא שמשה רבינו דיבר, הוא דיבר אך ורק לגברים. כאן בפרשה הזאת נדרש משה רבינו להביא את כולם, אנשים, נשים וטף, בדיוק כמו מצוות הקהל, שנאמרה בסוף חומש דברים, להקהיל את האנשים, הנשים והטף, כמו במעמד הר סיני שנקרא יום הקהל, כולם היו שם, אותו דבר פרשת קדושים, כולם באו להשתתף בשמיעת פרשת קדושים. כך כותב האור החיים הקדוש לבאר את הדברים. מה המיוחד בפרשה הזאת שכולם באים להשתתף בה? אומר התפארת יונתן לרבי יונתן אייבשיץ, קדושים תהיו, אומרים חז"ל במדרש בתורת כהנים גם, קדושים תהיו, פרושים תהיו. הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו להיות פרושים.
אומר רבי יונתן אייבשיץ, אם הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו להיות פרושים, יהיו אנשים שיגידו פרושים, אין בעיה. אני הולך לגור עכשיו במערה ליד הרבי שמעון בר יוחאי, נכנס בתוך או לתוך המערה, ובזה נגמר. אף אחד לא רואה אותי יותר, לא מדבר עם אף אחד לשון הרע, לא פוגש יותר אף אחד, והנושא, סיכמנו אותו מכל הכיוונים, לא רואה אנשים, לא מדבר לשון הרע עם אף אחד, וזהו. יכול אדם לחשוב, הנה, הקדוש ברוך אומר פרושים תהיו, אני מפריש את עצמי, הולך לגור במירון, בתוך מערה, שמה באיזשהו מקום, ונגמר. אומר הקדוש ברוך הוא, לא זה מה שציוויתי. ציוויתי הקל את האנשים, הנשים והטף, דבר אל כל הדעת בני ישראל, ותהיה קדושים תהיו כשתהיה עם כולם. לא קדושים תהיו בתוך מערה. אני רוצה קדושים תהיו שכולם נמצאים ביחד. אלה הדברים שכותב התפארת יונתן. המדרש עצמו, בתנחומא פרשת השבוע באות ג', אומר המדרש, למה התורה כותבת כאן לקיים את המצווה הזאת, כולם ביחד, אנשים, נשים וטף, למה פרשת קדושים נאמרה בצורה הזאת? אומר המדרש, אני מקריא קטע, תנחומה עוד ג', דבר אל כל הדעת בני ישראל ואמרת להם קדושים תהיו. מה ראה לומר הפרשה הזאת בכינוס? למה לא אמר דבר אל בני ישראל כשאר הפרשיות? אלא אל כל הדעת בני ישראל, לפי שכל הדיברות כלולים בה. בפרשה הזאת חוזרת התורה על עשרת הדיברות. בעשרת הדיברות כתוב, אנוכי השם אלוקיך, וכאן כתיב, אני השם אלוקיכם. בדיברות כתיב לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, וכאן כתיב אל תפנו אל האלילים. בדיברות כתיב לא תיסע, וכאן כתיב לא תשבו בשמי לשקר. בדיברות כתיב שמור את יום השבת, וכאן כתיב ששבתותיי תשמורו. בדיברות כתיב כבד את אביך ואת אמך, וכאן איש אמו ואביו תיראו. בדיברות כתיב לא תרצח, וכאן כתיב לא תעמוד על דם רעך. בדיברות כתיב לא תנאף, וכאן כתיב מות יומת הנואף והנואפת. בדיברות כתיב לא תגנוב, וכאן כתוב לא תגנובו. בדיברות כתיב לא תענה, וכאן כתיב לא תלך רכיל בעמך. בדיברות כתיב לא תחמוד, וכאן לא תעשוק את רעך ולא תגזול. הרי כל עשרת הדיברות תולים בפרשה, לכיכר כתיב את כל הדעת בני ישראל. בעצם התורה חוזרת פעם נוספת על עשרת הדיברות. כותב הזוהר הקדוש, יש הבדל בין עשרת הדיברות לבין מה שנאמר כאן בפרשת השבוע. בעשרת הדיברות התורה דיברה ביחיד. התורה מדברת ביחיד ולא תרבים. שמור את יום השבת. כאן התורה כותבת את שבתותיי תשמורו. על הגניבה כותבת התורה לא תגנוב. כאן התורה כותבת לא תגנובו. התורה כאן מדברת בלשון רבים. למה? אומר הזוהר, כי במעמד הר סיני יהיו כולם כאיש אחד בלב אחד, לכן התורה מדברת ביחיד. כאן כבר חל פירוד בעם ישראל, מדובר אחרי חטא העגל, כבר חל פירוד בעם ישראל, לכן התורה כותבת בלשון רבים. אלה דברי הזוהר לבאר את היחיד והרבים. למה התורה חוזרת על עשרת הדיברות? הדברים פשוטים מאוד. כי התורה כאן מרחיבה את מה שהיא כותבת בעשרת הדיברות. בעשרת הדיברות זה היה מאוד מצומצם. בעשרת הדיברות כתוב לא תרצח, זה הכל. לא תרצח, אסור לך לקחת אבן, חרב, להרוג את חברך. בתורה כאן בפרשת השבוע לא תרצח מורחב. לא תעמוד על דם רעך, זה חלק מלא תרצח. אסור לך לראות את חברך טובע בנהר ולא ללכת להציל אותו. אם אתה לא הולך להציל אותו, אתה גם כן יש לך מימד של רוצח. הרחבת העניין שלא תרצח לעניינים נוספים. בתורה, בעשרת הדיברות כתוב לא תגנוב. שם התורה מדברת על גונב נפשות. כאן התורה מרחיבה את הגניבה גם לענייני ממון. וחז"ל מונים במדרש שבעה סוגים של גנבים ישנם, למרות שאנחנו מכירים הרבה יותר משבע, אנחנו מכירים אפילו 7,000 גנבים, אבל באופן עקרוני המדרש מחלק את זה לשבעה גנבים בלבד. מה שנוגע אלינו, התורה כאן חוזרת על עשרת הדיברות. אם ככה אומר המדרש, כשם שבמעמד הר סיני היו כאן כולם כאיש אחד בלב אחד, אותו דבר, גם בפרשה הזאת עוסקת התורה במעין מעמד הר סיני, ולכן התורה חוזרת שוב על עשרת הדיברות ולדבר אל כל הדעת בני ישראל. אלה הדברים, בעזרת השם, שמופיעים כאן בדברי חז"ל, מדוע פרשה זו נאמרה בהקל. למי ששם לב, הפרשה הזאת פותחת בקדושים תהיו. מה זה העניין של פתיחה בקדושים תהיו? אם אנחנו אומרים שהתורה חוזרת על מעמד הר סיני, גם מעמד הר סיני נפתח בקדושים תהיו. למה? כי התורה פותחת במעמד הר סיני, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל. הקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל קדושים תהיו גם לפני מעמד הר סיני. גם שם נאמר קדושים תהיו.
הקדוש ברוך הוא חוזר על זה פעם נוספת, קדושים תהיו, כי שוב פעם יש עשרת הדיברות. והשאלה שנשאלת היא, מה קשורה עשרת הדיברות? מה קשור עשרת הדיברות לקדושים תהיו? למה ההקדמה קדושים תהיו מופיע במעמד הר סיני? ולמה שהתורה חוזרת פעם נוספת על עניין קבלת התורה, שוב פותחת התורה ואומרת קדושים תהיו? מה מונח כאן בעומק הדברים? דבר ראשון, בוא נביא את שיטתו של הרמב"ן. המילה קדוש פירושו מובדל ומופרש. זה העניין קדוש. ברגע שאדם נולד לו, בכור, קדש לי, אומרת התורה. תפריש אותו. ברגע שבן אדם מקדיש דבר מסוים לעבודת השם, הוא אומר, זה יהיה לבית המקדש, הוא מפריש אותו. זה נקרא, הוא מוקדש לשם השם. כל דבר שהוא מופרש ומובדל לשם השם, נקרא קדוש. בא רש"י במקום ואומר, בשם חז"ל, שמה שכתוב כאן קדושים תהיו, אין הכוונה להיות מופרש ומובדל מכל מיני דברים, אלא רש"י, התורה התכוונה לדבר אחד. הוו פרושים מן האריות, שכל מקום שאתה מוצא גדר ערווה, אתה מוצא קדושה. אומר רש"י, קדושה, פירוש הדבר, פרישות מן האריות. מה הרמב"ן במקום? ואומר, לא לכך התכוונה התורה. שהתורה כותבת קדושים תהיו, היא מתכוונת, שאדם יפריש את עצמו מכל הנאות העולם הזה למען הבורא יתברך. לא צריך לטפס גבוה, אומר הרמב"ן. אדם שאוכל ומפריש חלק מהאוכל ואומר, עד כאן, את זה אני לא אוכל, מקיים מצוות קדושים תהיו. אם הוא מקצץ באוכל ואומר, נכון, התורה התירה לאכול, אני יכול לאכול 8 שניצלים ו9 בורקסים. אין בעיה, אם זה נכנס, ברוך הנה אפשיס השם, הכל בסדר גמור. התורה לא מגבילה אותך באוכל, היא אמרה לך כמה לאכול, תאכל כמה שאתה רוצה, עד משנכנס, למה לא? אבל אומר הרמב"ן, אם אתה רוצה לקיים מצוות קדושים תהיו, תעצור את האוכל באמצע. אומר הרמב"ן, אתה רוצה לשתות יין, התורה מתירה לשתות יין, אבל אומרת לך התורה, קדושים תהיו, תפריש את עצמך מזה. כל דבר שאדם מוריד מהנאות הגופניות של עצמו, לטובת הנאה הקדוש ברוך הוא, מקיים מצוות קדושים תהיו. ממילא לוקח הרמב"ן את המילה קדושים תהיו לאו דווקא לנושא עריות. הנושא של קדושים תהיו זה נושא כללי לכל אחד שמפריש את עצמו מנאות העולם הזה. ולכן אדם, כמו שמופיע בכמה וכמה מרבותינו הראשונים, שאחד מהתעניות שאדם יכול לקיים, כשהוא מסם, עוצר באמצע אוכל ואומר ריבונו של עולם עד כאן. זו תענית חשובה מאוד, ויש כאלה שמחשיבים אותה הרבה יותר מאדם שמקבל על עצמו לצום כל היום. הוא באמצע הסעודה ואומר, עד כאן. אבל יש, ראיתי כמה שעושים, ששמים מיד על הצלחת 3 שניצלים, ואוכלים 1.5 שניצל, ואומרים, עד כאן, זה פשוט לא נכנס יותר. לזה אין הכוונה קדושים תהיו. לא לזה הכוונה. הכוונה, לשים 1 ולאכול מנו 0.5, זה הגדולה. אז מישהו שאלתי מקודם, מה, זה בעל תשחית? בעל תשחית. אם מדובר על בעל תשחית, לא מדובר, אז ודאי שצריכים לאכול את זה. אבל פעם אמרה לי פעם דיאטן אחד אמר, שהבעל תשחית הזאת זה הפתרון לכל השמנים. הוא אומר, מה, זה ילך לפח? אז עדיף שייכנס לבטן. זה הפתרון של כל אדם שרוצה לאכול. מלכתחילה, האדם לא צריך לבשל יותר ממה שהוא חושב, אז לא יבוא לבעל תשחית, או שהוא יודע שהוא יכול לשים את זה למחר. זה לא פתרון שבן אדם אומר, שמע, זה בעל תשחית, אז אני אוכל את זה. אם אתה רוצה לקיים את המצווה של קדושים תהיו, תשים לך את המנה שגם אם תישאר למחר, תוכל לשים אותה במקרר ולהניח אותה, ובזה שאתה מפריש אותך מן האוכל, אתה מקיים מצוות קדושים תהיו. אלה דברי הרמב"ן, והרמב"ן כותב, קורא לזה, אל תהיה נבל ברשות התורה. זה הדברים שכותב הרמב"ן. רש"י נוקט שהמילה קדושים תהיו, כך מבאר הגור אריאל המהר"ל, רש"י לא חולק על הרמב"ן, שהמילה קדושים תהיו קשורה גם לשבת קודש. שבת נקראת שבת קודש, וארץ ישראל נקראת ארץ קדושה, ובכור נקרא קדוש. אומר רש"י, אבל לשם איש קדוש, אדם קדוש, למי קוראים אדם קדוש? אדם שפרוש מן האריות, הוא נקרא איש קדוש. אחד שלא מדבר לשון הרע, לא קוראים לו איש קדוש. למרות שמעלתו עצומה, כמו שמביא הגאון באיגרת שלו. כל רגע שאדם חוסם את פיו בעולם הזה, אין מלאך ובריאה יכולים לשער את השכר שצפון לו. אבל אדם שלא מדבר לשון הרע לא נקרא קדוש. אדם שמנותק מענייני עריות, ולאו דווקא באיסורי עריות, לא דווקא בדברים שאסורים, גם בדברים שמותרים. אם אדם לא מביט באישה, אדם לא מסתכל, הולך עם העיניים למטה, נקרא איש קדוש. למה הוא נקרא איש קדוש? אומר רש"י, כי המילה קדוש
קשורה בדבר מרכזי בנושא של עריות. אלה הדברים של רש"י. מה המקור של רש"י? מדרש בפרשת השבוע, פרשה כ"ד עוד דבר. אמר רבי יהודה בן פזי, מפני מה נסמכה פרשת עריות לפרשת קדושים? למה פרשת עריות החרמות בסופה נסמכה לפרשת קדושים? ללמדך שכל מקום שאתה מוצא גדר ערווה, אתה מוצא קדושה. רבי יהושע בן לוי מביא לזה ראיה. מה הראיה? אומרת האישה השונמית לבעלה, הנה נא ידעתי כי איש אלוקים קדוש הוא, עובר עלינו תמיד. שואלת הגמרא במסכת ברכות דף י', מנה ידע? איך היא ידע? רב ושמואל, חד אמר, לא ראתה זבוב על שולחנו. זבוב כידוע לכולם, זה כינוי ליצר הרע, כך אומרת הגמרא, שהיצר רע יושב, גמרא מסכת ברכות, היצר רע יושב כזבוב בין מפתחי הלב, לכן הכינוי ליצר רע הוא זבוב, והדמיון של היצר רע לזבוב הוא ברור. הזבוב, למרות שאתה מנסה להרוג אותו, והוא מרגיש שבא עוצמה, טק, רצית להרוג אותו, אתה בטוח שמההדף הזה, בחצי שעה הקרובה, הוא לא יגיע לפה. לא עובר שנייה אחת, וישר לתוך האוזן, אין לו שום פחד משום דבר. ככה היצר הרע, אהבת אותו בדבר אחד, תגיד, שמע, היום הוא יירגע, לא יבוא עוד פעם. לא שהוא לא יבוא, הוא עושה סיבוב מאחוריך וכבר מגיע מהצד השני. עוד לא הספקת להתאושש כדרכו של הזבוב ממש, כך הוא היצר הרע. לא ראתה זבוב על שולחנו. ידוע על כולם, השאלה של רב חיים שמואלביץ, הוא אומר, היא ידע שהוא קדוש כי זבוב לא מגיע, אבל מאיפה הזבוב ידע שהוא קדוש? כך שואל רב חיים שמואלביץ. היא ידע, זה ברור, אבל מאיפה הוא ידע שהוא קדוש כדי שהזבוב לא יגיע אליו? אז יש על זה שיחה שלמה של רב חיים שמואלביץ, לבאר איך הזבובים מכירים יהודים צדיקים. טוב, נשאיר את זה למועד אחר. בכל אופן, ראתה שזבוב לא מגיע על שולחנו. דבר נוסף היא ראתה, שאין קרי על מיטתו, תמיד הציע על מיטתו ואין בה קרי, כך הוא כותב. אז זוהר הקדוש כותב, שתמיד שהחליפה את מיטתו, היה שם ריח של גן עדן. כך היא הריחה. אני לא יודע מאיפה השונמית הריחה ריח של גן עדן, אבל בכל אופן הריחה איזה ריח של גן עדן, כך כתוב בזוהר הקדוש, בשם המוהרש מבלז, מובא, שאותו, ברגע שהחליפה את הסדין, לא רק שלו, כל מי שישן על מיטתו של אלישע, לא ראה קרי, לא רק הוא, אף אחד לא. מזה ידע שהוא איש קדוש, כי המיטה שלו תמיד הייתה פנויה. אלה הדברים שכותב המוהרש מבלז. השיטה השנייה, אומרת הגמרא, מופיע במדרש, דעה אחרת. רב איבון אמר, מלמד שלא הביט בה מעולם. רב איבון אמר, לא, איש קדוש, לא הביט בה מעולם. למרות שאלישע היה מגיע דרך קביעות לבקר אותה, אפילו בראש השנה הוא היה בשונם, כמו שכותב הזוהר הקדוש, ויהי היום ויבוא אלישע אל שונם, אומר הזוהר, זהו ראש השנה, הוא נסע לאפולה, הוא היה בשונם בראש השנה, אלישע והתארח אצלה בשונם בראש השנה. בכל אופן, אתה רואה שמעידה אישה, הוא נמצא פה המון פעמים ומעולם לא מביט לי. אם ככה יוצא על פי דבריו, שיסוד הערווה, כמו שכותב רש"י, קדושים תהיו, המילה קדוש הוא גם שבת וגם ארץ ישראל וגם בכור, כולם קדושים. אבל הביטוי על מישהו שהוא איש קדוש, על מה נאמר איש קדוש? איש קדוש נאמר על מי שלא מרים את העיניים שלו להסתכל במה שאינו שלו, ומי שלא מביט בה מעולם, מי שלא נראה זבוב על שולחנו, מי שלא נראה קרי על מיטתו, אלה הדברים ששייכים לקדושה על פי דברי הגמרא הזאת. קראתי פעם באחד הספרים, אני פשוט היום ניסיתי לזכר איפה ראיתי זה ולא הצלחתי, אבל אם אני לא טועה, קראתי את זה על האדמו"ר מג'יקוב, אבל אני, שוב, אני אומר, יכול להיות שאני טועה בשם, אני אומר את זה בערבון מוגבל, אבל סיפור סיפור, בכל מצב. היה יהודי אחד, בחור ירא שמיים מרבים, שקיבל על עצמו ללכת תמיד עם העיניים ברצפה. ללכת עם העיניים ברצפה בדורות ההם שלפני 100 שנים. היום צריכים לי, בכלל, השם ירחם איך שיוצאים לרחוב. אבל הוא אז, בתקופות ההם, היה תמיד עיניו ברצפה כדי שלא יסתכל במה שאינו שלו. הוא הגיע לאיזה עיר אחת, הוא נסע ממקום למקום, הוא הגיע לעיר אחת בלילה, 20:00, הוא איחר תפילת ערבית. בקיצור, הוא לא ידע אצל מי הוא יכול להתארח, אז הוא הסתובב ברחוב, אמר, ילך, הלוך, חזור, הוא נמצא, פתאום הוא רואה מלון. מלון. הוא רואה מלון, הוא נכנס, יושבת פקידה, אז הוא כמובן מרכין את הראש כלפי מטה ושואל, כמה עולה חדר ללילה? אז היא אומרת לו, $100. לא יודע, 100 דולר או 100 רובל, אומרת לו סכום, 200 שקל. הוא אומר, אין לו, יש לו רק 100. טוב, עושה סיבוב, הולך לצאת. אומרת לו הפקידה, אפשר? צדיק זה בא לבית מלוני ולא יישאר ללון?
הביטוי הזה מופיע ברש"י בשעה שיעקב אבינו הגיע להר המוריה, אמר הקדוש ברוך הוא, צדיק זה לבית מלוני, אפשר שלא ישן? ככה היא אמרה לו. היא ראתה הבחור מגיע, מסתכל על הרצפה, שואל כמה עולה חדר, ואומר כמאה, עושה סיבוב, מסתכל, אומר, אפשר צדיק בא לבית מלוני ויפטר בלא לינה? הוא היה כל כך נרגש שנערה בזמנים ההם, נערות לא למדו בישיבות, לא למדו בבת הספר, בית יעקב, לא למדו עד שבאה, שרה שנירר עליה שלום והקימה את הבית יעקב. מה ידעו ילדות? ידעו מה שאבא סיפר פרשת שבוע, וידעו את ההלכות, לא היה להם ידע כמו שהיום, היום יש בנות בן פורת יוסף יודעות לצטט רש"י, אונקלוס, רמב"ן בעל פה, שמירת שבת כהלכתה. אתה נותן שיעורים לפעמים במוסדות לבנות, מצטטות לך גמרות בעל פה שמובא ברש"י מילה במילה בלי להתבלבל בכלל. בעבר בנות היו תמימות יותר, הידע שלהם הפרות, והוא פתאום שומע נערה מצטטת לו רש"י, אפשר צדיק זה בא לבית מלוני ויפטר בלא לינה? הוא הרים את העיניים שלו והסתכל מי היא. הוא הוריד את העיניים בחזרה, אומר, אוי ביי, מה קרה כאן? הוא אומר, 10 שנים שאני עובד על עצמי, עברתי מקום למקום, פתאום אני מרים את העיניים, השם ירחם איך נכשלתי. הוא היה נסער כל כך, הוא יצא לרחובות בריצה ורץ לבית של אמרה דאתרא. חיפש תמר הדאטרה, דפק על הדלת, אמר, כבוד הרב, אל תשאל מה קרה לי פה. אל תשאל, אומר, אני הרוג, אני מרגיש הרוס. מה קרה, אומר? באתי פה לבית מלון, נכנסתי, מספר לו את כל הסיפור. הרב שיגיד לי עכשיו מה צריך לעשות כפרה, אני מוכן להיכנס אפילו לתנור של אש, רק תגיד לי מה לעשות. אמר לו הרב, אין לזה כפרה. אין לזה כפרה מה שעשית. הוא באמת אומר, אין כפרה, אומר, אין כפרה. אבל אפשר להפוך את זה למצווה, הוא אומר לו. איך אפשר להפוך את זה למצווה? כתוב בחז"ל, אסור לאדם לקדש את האישה עד שיראנה. ראית אותה, מוצא חן בעיניך, אפשר לסגור שידוך. אפשר לסגור שידוך, ברגע אחד אפשר לסגור שידוך. אומר לו, כבוד הרב, מבחינתי, סגור. סגור. אומר לו, נו, אז מה הבעיה? אומר, מה לעשות, יש לי הורים. יש לי הורים, המשפחה שלי משפחה רבנית חשובה. לך תגיד לאבא שלי שהשידוך שלי זה פקידה בבית מלון. גמרתי את הקריירה. אבא שלי ייקח קלה לבן שלו הפרוש והחסיד, לא מתאים. אמר לו הרב, זה הבעיה שלך? אני לוקח את התיק, תשאר פה לישון בבית שלי, מחר אני נוסע להורים שלך. נסע להורים והבטיח להם שכדי להציל אותו ממבט אחד אסור, שווה להינשא לנערה כזאת, והוא מבטיח להם שכל הילדים הבאים יצאו כולם קדושים וטהורים. וכך היה. מבט אחד של יהודי שקיבל עצמו לא להסתכל, מבט אחד, אני לא זוכר מי, מה לי כתוב הרמי מג'יקוב, אבל לא בטוח, יכול להיות שאני טועה בשם. ללמדנו מה זה העניין שחז"ל מלמדים אותנו על אלישע שלא היה מביט בעינו שלו. אם ככה למדנו מכאן יסוד. אם רש"י כותב, קדושים תהיו פרושים מן הערווה, פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו פרישות בנושא של עריות כהכנה לקראת מתן תורה. מצאנו גם כשיטת רש"י שהאיש שנקרא קדוש הוא אדם שפרוש מן העריות, זו גמרא במסכת שבת קי"ח. אומרת הגמרא, רבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא נקרא בשם רבנו הקדוש. למה? אומרת הגמרא, משום שעולם לא, מעולם לא הריד את ידיו מתחת לאבנתו, לכן הוא נקרא בשם רבנו הקדוש. אמנם תמצאו בכמה וכמה מקומות בחז"ל שאנשים מסוימים נקראו בנן של קדושים, על מי שלא ראה צורת מטבע, מי שלא מכיר בצורת מטבע, חז"ל מכנים אותו בנן של קדושים. והשאלה למה הוא לא נקרא קדוש, למה הוא נקרא בנן של קדושים, זה עוד נושא. למדנו מכאן רעיון נוסף, מה זה הנושא שקשור לנושא של קדושה דווקא בעניין הזה. הרמב״ם במורה נבוכים חלק ג' מאמר ח', אני לא אקרא אותו, מאמר ארוך מאוד של הרמב״ם במורה נבוכים, כותב הרמב״ם למה קוראים ללשון הקודש בשם לשון הקודש. למה קוראים לזה לשון הקודש? אם קודש זה הפרשה והבדלה, מה זה לשון הקודש? כותב הרמב״ם, אני מקריא שתי שורות בלבד משרצי יעיין ברמב״ם, ארוך מאוד, כותב הרמב״ם, ולשון הקודש נקראת בשם הזה משום שלא תמצא בלשון הקודש שם לעבר הבעילה, לא בזכר ולא בנקבה, ולכן נקראת הלשון הזה לשון הקודש. למדנו כשיטת רש"י, קדושים תהיו זה בנושא של עריות, רבנו הקדוש נקרא בשם רבנו הקדוש, לשון הקודש נקראת בשם לשון הקודש בעניין הזה. ומצאנו כמו שהמדרש מביא על אלישע הנביא, כי איש אלוקים קדוש הוא עובר עלינו תמיד.
כדי להבין את יסודם של דברים. בואו נעביר אולי עוד נקודה אחת. בספר פרדס יוסף הוא כותב, ולמה נאמר דווקא בנושא הזה של העריות השם של קדושים תהיו? כי הגמרא אומרת שלושה שותפים באדם, אבי ואמו והקדוש ברוך הוא. אם שלושה שותפים באדם, אם שותף אחד הוא קדוש, גם שני השותפים הנוספים צריכים להיות חלק מזה. יוצא שהמושג של קדושה ברש"י קשור לעניין של פרישות מנושא העריות. נושא העריות זה לאו דווקא בדברים אסורים, גם בדברים המותרים. אני רוצה להיכנס להסביר את עומק הדברים בסייעתא דשמיא, דבר דבור על אופניו. במעמד הר סיני נדרש עם ישראל להגיע במצב של קדושים. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. בפרשת השבוע התורה חוזרת פעם נוספת על עשרת הדיברות, והתורה פותחת, קדושים תהיו, שוב פעם קדושים. בני עדות אשכנז, כשהם מוציאים את ספר התורה, הם אומרים, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. עניין מעמד הר סיני קשור שוב פעם, הוצאת ספר תורה, הכל בנוי על העניין של הקדושה. מה זה קשור לקדושה? מה זה קדושים תהיו? מה זה ממלכת כהנים וגוי קדוש? כדי להעביר את הדברים, בוא נעבור שלב שלב. אנחנו נמצאים בסך הכל, שלושה ימים אחרי שיצאנו מימי הפסח, אנחנו עדיין בבחינת ישחוק חג באבותים על קרנות המזבח. עדיין מחוברים לפסח, מובטחני בזה שאין יהודי שלא נשאר לו 2.5 קילו מצות מפסח, אז ודאי שעד חג השבועות אפשר לדבר על ענייני הפסח, אנחנו עדיין בתוך הפרשייה הזאת של פסח. בואו ננסה להגיע לנקודה אחת מתוך מגוון העניינים שקשורים לחג הפסח ולחבר אותו לקדושים תהיו כהכנה לקראת קבלת התורה. ישנו יסוד נפלא שחזרנו עליו כבר פעם או פעמיים, שמובנה על תורתו של האלשך הקדוש בתחילת פרשת שמות. אני רוצה לחזור על היסוד הזה כי הוא הבניין לכל הנושא שאנחנו רוצים להשתית את הדברים. הוא בנוי על שתי מקורות. האחד הוא האלשך הקדוש בפרשת שמות, והשני הוא הפרי צדיק לרבי צדוק הכהן מלובלין בפרשת וארא. על שני הנקודות האלה אנחנו רוצים לדבר בעזרת השם עד כמה שניתן. האלשך הקדוש כותב, ואני מקריא 4 שורות, האלשך פרוס על פני 4 דפים, בתחילת פרשת שמות, אנחנו מקריאים בסך הכל אולי 1.5 עמוד מתוך הרעיון שלו, לנסות ולהבין את מהותם של דברים. ראוי לכל איש, חכם לבב, לדרוש ולטור בחוכמה על מה עשה השם ככה לקדושים אשר בארץ אימה. יעקב וכל הנפש הבאה מצרים השבעים, לתת תחת סבלות מצרים את בניהם ובני בניהם 210 שנים בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, מה פשעם ומה חטאתם, ולא לא חשית קדוש ברוך הוא דעביד דינה בלא דינה חלילה. הקדוש ברוך הוא לוקח יעקב 70 נפש, דיברנו על זה בשיעור שלפני פסח, גימטריה יין 70, מוריד אותם למצרים. בשביל מה ולמה? הרי גלות לא באה בלי חטא, אין גלות בלי חטא. מוריד הקדוש ברוך הוא את עם ישראל למצרים ל-70 שנה, לשמה? על איזה אבון ועל איזה חטא מגיע העונש הזה שמוריד אותם הקדוש ברוך הוא 70 נפש ל-210 שנים? השאלה הנוספת ששואל הנתיבות שלום מסלונים לאור דבריו של האלשך הקדוש, אברהם אבינו נקרא אברהם אוהבי, הקדוש ברוך הוא מפליג בשבחו של אברהם אבינו, על מה? הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו שהולך להפוך את סדום ואת עמורה, ואברהם אבינו שומע מפי הבורא יתברך שאנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד, הכצעקתה הבא אליי עשו קלה, מספר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, תשמע, הם מורחים אנשים בדבש ושמים אותם על החומה כדי שדבורים יאכלו אותם, אנשים רעים במושגים שאין לנו הבנה בהם. ואברהם אבינו מנסה, אולי 30 צדיקים, אולי 20 צדיקים, אולי 10, לנסות להציל לפחות עיר אחת. עד פחות מ-10 הוא לא ביקש, כי בדור המבול היו 8 ולא ניצלו. שואל הנתיבות שלום מסלונים, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. הילדים שלך זה לא סדום, הילדים שלך הולכים לגלות בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה. אברהם שומע את זה ולא שואל, ריבונו של עולם, אפשר 350? אפשר 300? אפשר 250? אולי 200? אולי 150?
אומרים לו 400 שנה עם עבודת פורך ילדים שלך. ואברהם אבינו אומר בשפה שלנו מזל וברכה. אין לו שום בקשה להוריד מהשעבוד של 400 שנה, אין לו שום בקשה להוריד מעבודת פרך. הייתכן, שואל הנתיבות שלום מסלונים, אברהם אבינו שאנשי סדום הרעים והחטאים, הוא מבקש בקשה, אולי אפשר להציל עיר אחת? כאן אברהם אבינו לא מבקש שום בקשות, 400 שנה עבודת פרך, מזל וברכה, הוא מקבל את הדברים, ככתבם וכלשונם. אני יודע שזה חלק מהעונים על השאלות, האלשך לא סובר את זה כך. האלשך סובר שמה שהגמרא אומרת במסכת נדרים, שבגלל שאברהם אבינו שאל במה ידע כי ראשינה ירדו למצרים, זה לא זאת הסיבה שירדו למצרים. זאת הסיבה שהקדוש ברוך הוא גילה לאברהם אבינו שעומדים לרדת למצרים. ירידת מצרים לא הייתה בגלל השאלה של במה ידע כי ראשינה. הסיבה שהקדוש ברוך הוא גילה לו שבניו אמורים לרדת, כיוון שהוא שאל במה ידע כי ראשינה. זו שיטתו של האלשך הקדוש, יש שחולקים עליו. שאלה נוספת ששואל האלשך הקדוש, ידועה גם היא, למה כבש הקדוש ברוך הוא את מעיינו של אברהם אבינו, שילד את בנו יצחק רק בגיל 100 שנים? הרי ישמעאל נולד בגיל 86, כך היה אברהם אבינו כשנולד ישמעאל. אז למה את מעיינו של אברהם אבינו בלידת יצחק הוא חיכה עד 100 שנים? שאלה נוספת שהוא שואל, לא על הכל אנחנו נוכל להרחיב כאן, אבל רק אני מציב את השאלות. שאלה נוספת שהוא שואל, למה אברהם לקח את הגר כדי להביא לעולם את ישמעאל, ואת יצחק אבינו את שרה, ואצל רבקה שני ילדים, עשיו ויעקב במקום אחד, כאשר עשיו יצא אדמוני ויעקב לא? איך יכול להיות אחים תאומים, אחד אדמוני כולו כעדרת שיער, ואחיו התאום שלו לא יוצא בצורה הזאת? איך יכול להיות, מה פשרו של דבר? שאלתו של האלשך. כדי להסביר את יסודם של דברים, בוא נתחיל להציב את היסודות בדבר נפלא ביותר. הגמרא במסכת עבודה זרה, בדף חף עמוד ב', מבריאה את הממרה הידועה של רבי פנחס בן יאיר. אמר רבי פנחס בן יאיר, אם אדם רוצה להגיע לרוח הקודש, ישנו סולם של מעלות עד שמגיעים לרוח הקודש. תורה מביאה לידי זהירות, וזהירות לזריזות, וזריזות לנקיות, ונקיות לפרישות, ופרישות לטהרה, וטהרה לקדושה, וקדושה לענווה, וענווה ליראת חטא, ויראת חטא לחסידות, וחסידות לרוח הקודש. כל שלב מביא אותך עד רוח הקודש. פירוש הדבר שאין דבר כזה רוח הקודש אם לא עברת את כל השלבים האלה. אם אומרים לכם על בן אדם, שמע, הוא יש לו רוח הקודש, תבדקו קודם אם יש לו זהירות, ויש לו זריזות, ויש לו נקיות, ויש לו פרישות. כדי לקבל רוח הקודש יש שלבים שאמר לנו רבי פנחס בן יאיר, איך מקבלים אותם. הרמב״ם ביסודי התורה בפרק ז' כותב הרמב״ם איך מקבלים נבואה. כותב הרמב״ם, הנביא אין מצב שיצר הרע מנצח אותו. תמיד בכל ניסיון שנמצא בו הנביא, הוא תמיד יתגבר על היצר הרע. בשלב מאוחר יותר, אומר הרמב״ם, הנביא דבוק כל הזמן בקדוש ברוך הוא במחשבה, ותוך כדי זה שהוא דבוק במחשבה, ואין לו שום מחשבות אחרות מהבלי הזמן ותחבולותיו, אלא דעתו פנויה תמיד למעלה, קשורה תחת הכיסא, האדם הזה יזכה לנבואה, ואז הוא נדבק במלאכים עליונים, כותב הרמב״ם, הוא נתעלה מילת שר בני אדם, והוא תתערב נפשו במעלת המלאכים הנקראים אישים, ויהפך לאיש אחר לגמרי. זה מלאך. זה אדם שראוי לנבואה. פירוש הדבר, בשביל רוח הקודש אתה צריך את כל סולם הערכים של רבי פנחס בן יאיר. כדי להיות נביא, אתה צריך להתגבר על כל היצרים, אין לך דבר שהיצר מפיל אותך, וחוץ מזה, האדם דבוק בקדוש ברוך הוא כל הזמן. שואל האלשך הקדוש שאלה פשוטה מאוד. עם ישראל יוצא ממצרים, כאשר ביוד בחודש ניסן, אומר להם משה רבינו, משכו וקחו לכם. משכו ידיכם מעבודה זרה, וקחו לכם צון לעבודת הפסח. פירוש הדבר, שביוד בניסן, אנשים עבדו עבודה זרה, והיו צריכים להגיד להם, משכו ידיכם מעבודה זרה. כמה זמן חלף? 55 ימים מהיום שאמרו להם, משכו וקחו לכם, ואנשים עומדים למרגלות הר סיני, ורואים את הקדוש ברוך הוא יורד על הר סיני עם פמליה של 22 אלף מלאכים.
שואל האלשיך הקדוש, איך אפשר להבין את זה? בשביל רוח הקודש צריכים את רבי פנחס בן יאיר עם 20 מעלות. לנבואה, אומר הרמב״ם, צריכים להתגבר על היצרה, פעם על היצרה לא מתגבר עליך. אין מושג כזה. האדם דבוק כל הזמן בקדוש ברוך הוא. אז איך ייתכן, שואל האלשיך הקדוש, שאנשים 55 ימים, אחרי שאמרו להם להתנתק מעבודה זרה, רואים את הקדוש ברוך הוא. הייתכן להבין דבר כזה? פרחה נשמתם רק שהקדוש ברוך הוא אמר אנוכי ולא יהיה. מתי? נפשי יצא בדברו. אבל לראות את הקדוש ברוך הוא יורד על ההר, ראו אותו, ראו שכינה. איך יכול להיות שאנשים בלי הכנה מוקדמת יכלו לעמוד במראה הזה? שאלתו של, של האלשיך הקדוש. האלשיך עונה תשובה. והתשובה שלו ננסה להסביר אותה לאור דברים שכתב רבי צדוק הכהן בפרשת ויצא. אני מתחיל בדברים של הפרי צדיק בפרשת ויצא, ואני אחזור לאלשיך הקדוש, כי פשוט אחד משלים את השני. האלשיך מדבר על זה מאוד בקצרה. אני אגיד שתי שורות מדברי האלשיך. אין מניעה לאדם לראות את הקדוש ברוך הוא. אף על פי שאנחנו בשר ודם, אין מניעה לאדם לראות את הקדוש ברוך הוא. מה מונע ממנו? זוהמת הנחש. זה לשונו של האלשיך הקדוש. גמרא שבת קוף ממבב, בא הנחש והטיל זוהמה בחווה, ומכאן ואילך כל נשמות האנשים שיצאו מאדם הראשון ואילך, כולם מלוכלכים בזוהמת הנחש. במעמד הר סיני, אומרת הגמרא שבת קוף ממבב, פסקה זוהמתן. אם אין לך זוהמה, אתה לא צריך את כל צולם הערכים של רבי פנחס בן יאיר. אם אין לך זוהמה, אתה לא צריך את כל מה שהרמב״ם כותב. המונע ממך לראות את הקדוש ברוך הוא ולקבל רוח הקודש בגלל שיש לנו זוהמת נחש. אלמלא זוהמת נחש, אדם יכול לראות את הקדוש ברוך הוא ולא יקרה לו כלום. אלה הדברים. מה? מה הוא לא שמע? אתה שואל שאלה טובה. אז מה אתה אומר תשובה? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זה גם התשובה לשאלה שלך דרך אגב. מה שאתה אומר, כותבים רבותינו, שלכן אסור לאדם לישון בראש השנה. שמעת מזה? נו? אז מה אתה שואל, אז למה הוא לא שמר על אשתו? הוא הלך לישון. זה בדיוק מה שכתוב. מה? המדרש אומר, שואל המדרש, איך יכול להיות דבר כזה? שואל המדרש, איך יכול להיות דבר כזה? שבא הנחש והטיל זוהמה בחווה, אומר המדרש, אדם הראשון ישן היה. נכון? אז הוא הלך לישון בראש השנה. עדיין לא הייתה תקנה שאסור לישון. אדם הראשון אבל עדיין נולד לפני התקנה שאסור לישון. הוא נולד לפני זה. נו, מה לעשות? ולכן רק אחרי אדם הראשון. אם אדם הראשון היה יודע שאסור לישון בראש השנה, הוא לא היה יושן? טוב, רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אומר לנו האלשיך הקדוש, נחזור. אלמלא הזוהמה, כל אחד יכול לראות את הקדוש ברוך הוא. מעמד הר סיני פסקה זוהמתן, לא צריך את הצולם העלות של רבי פנחס בן יאיר, ולא צריך את מה שהרמב״ם אומר. היות וחזרה זוהמתן בחטא העגל, לכן צריך. תורה מביאה לידי זהירות, וזהירות לזריזות, וזריזות נקיות, ונקיות לפשוט, ופשוט לטהרה. כל הסולם הזה בא אחרי שחזרה זוהמתן. אומר הרמב״ם, חזרה זוהמה, נביא צריך להתגבר על היצר הרע שלו, לא יקרה מקרה כזה שהיצר הרע יתגבר עליו, וצריך להיות דבוק כל הזמן בקדוש ברוך הוא. כל זה בגלל זוהמת הנחש. רבותיי, בוא נשים לב. רבי צדוק הכהן מלובלין, פרשת ויצא, שואל שאלה עצומה. חז"ל אומרים, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. אומרים חז"ל, כיוון שיצא יעקב אבינו מחרן, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. יעקב אבינו עזב את חרן, פנה ההוד, ההדר והזיו. שואל רבי צדוק הכהן מלובלין, למה? אברהם אבינו עזב את ארץ ישראל והלך למצרים, לא כתוב.
שירד יעק ירד אברהם למצרים, לא כתוב. פנה הודה, פנה זיבה, פנה הדרה. אדרבה ואדרבה. כשאברהם יצא מפה, לא נשאר יהודי מאמין אחד בכל ארץ ישראל, חוץ מאברהם אבינו. אז שם לא כתוב פנה הודה, פנה זיבה, פנה הדרה. כשיעקב הלך, פנה הודה, פנה זיבה, פנה הדרה. בינתיים היה פה יצחק אבינו ביחד עם רבקה. אז למה אתה אומר פנה הודה? נשאר ההוד וההדר אצל יצחק אבינו. למה אתה אומר פנה הודה, פנה זיבה? שאלתו של רבי צדוק הכהן מלובלין. הוא אומר תשובה נפלאה ביותר. רבותיי, שימו לב. האבות הקדושים באו לעולם כדי לתקן את חטאו של אדם הראשון. זה מדרש מפורש בראשית רבה. אומר המדרש. ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות את אדם הראשון אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא רצונו הראשון היה שהאדם הראשון בבריאה יהיה אברהם אבינו. אז למה הוא לא עשה אותו? מי מנע את זה ממנו? אומרים חז"ל, ידע הקדוש ברוך הוא שאם אדם הראשון יהיה אברהם אבינו והוא יחטא, לא יהיה מי שיתקן אחריו. לכן האדם הראשון היה האדם הראשון, באו אברהם, יצחק ויעקב ותקנו אותו. מה תקנו אותו? על זה צריך ללמוד גמרות במסכת סנהדרין, אין לנו את הזמן להאריך בזה, אבל רק נאמר את היסוד. הזוהר כותב שהאדם הראשון, בזהירות מה מוציאים מהלשון, לרום גדלותו של אדם הראשון, בגלל שהוא כל כך גדול, המעשה שלו בדקויות הכי קשות והכי עדינות של חטא, היה לאדם הראשון שורש לשלושה חטאים של עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. עבודה זרה מה? איזה עבודה זרה? אם אדם הראשון האמין לנחש, שהנחש אמר לחווה, שכל מה שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לאכול מעץ הדעת, למה זה? כי כל אומן שונא בני אומנותו. הקדוש ברוך הוא הגיע למקום ומצא במקום עץ, ואכל מן העץ הוא ברא עולמות. לכן הוא לא מרשה לכם לאכול. אם אתה מאמין שמי שהיה כאן ראשון זה עץ, אתה כופר באמונה שהקדוש ברוך הוא ראשון, והוא האחרון, הוא מבלעדיי אין אלוקים. יש כאן מימד מסוים של עבודה זרה. לכן אומרת הגמרא בסנהדרין, אדם הראשון מן היה, אדם הראשון כופר בעיקר היה. אדם הראשון, אומרים חז"ל, היה גם מימד של שפיכות דמים, לא שהוא הרג מישהו. מה היה שפיכות דמים? אם אדם הראשון בגינו בא מוות לעולם, אז בעקיפין הוא גרם מוות לכל האנשים שנגעים בעולם. אדם הראשון בגינו גם היה גילוי עריות, הוא הלך לישון. בינתיים בא הנחש והטיל זוהמה בחווה. היה כאן מימד של גילוי עריות. למרות שאין גילוי עריות לכאורה מה שייך נחש, אבל בכל אופן, אלה הדברים שרבותינו מגלים לנו. מה שנוגע אלינו הוא נקודה אחת. כותב הזוהר, כל אחד מהאבות הקדושים תיקן חלק. אברהם תיקן עבודה זרה. איפה? הוא שלח לתוך כבשן האש, ונאמר, ופסילי אלוהים תשרפון באש. נשרף אצל נמרוד, יצא תיקן את המימד של עניין עבודה זרה. יצחק אבינו בעקידה, פשט את צווארו להישחט, תיקן במימד מסוים את העניין של שפיכות דמים. יעקב תיקן את העניין של גילוי עריות. יעקב אבינו, כשהוא אומר על ראובן, ראובן, בכורי אתה, כוחי וראשית אוני. מכאן שיעקב תיקן את כל המימד הזה של גילוי עריות. רבותיי, התיקון הזה הוא כזה תיקון, עד שיעקב הצליח להגיע לאיזה מימד, אומרים חז"ל, שניתק מעצמו לגמרי את היצר הרע. יעקב ביטל מעצמו את היצר הרע. הוא הגיע לדרגת אדם הראשון לפני החטא. אדם הראשון לפני החטא, שעליו נאמר ולא יתבוששו. זה היה אדם הראשון לפני החטא. לדרגה הזאת הגיע יעקב אבינו. הראיה, אומר רבי צדוק, הוא אומר, הבה את אשתי ואבוה אליה. אומר רש"י, אפילו קל שבקלים אינו אומר כן. יעקב ביטל את עצמו לגמרי מהיצר הרע. אין לו יותר יצר הרע. לא בכדי כותב אשלה במצע עשירה בביאור למסכת פסחים. כל שלא אמר שלושה דברים אלה בפסח לא יצא ידי חובתו. פסח כנגד אברהם שנאמר ולבקר רץ אברהם. מרור כנגד יצחק שהיה עיוור ומצע כנגד יעקב. אומר אשלה הקדוש כך מבאר רב צדוק הכהן מדבריו. מה מצע אין בשיעור אף יעקב אין בו שיעור. שום יצר הרע לא היה ליעקב אבינו. מנותק לגמרי. אם חזר יעקב אבינו לדמותו של אדם הראשון לפני החטא, אומרת התורה כשהוא יצא מבאר שבע, פנה הודה, פנה זיבה, פנה הדרה. הזיב והתואר והיופי של אדם הראשון לפני החטא, זהו יעקב אבינו.
לא סתם כך אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, כששאלה רבי בנה לציין מערות קבורה, הוא פתח את הקבר של אדם הראשון, יצא בת קול ואמרה לו, בדמות דיוקני הסתכלת, בדיוקני עצמה אל תסתכל. שואלת הגמרא, בדיוקני עצמה אל תסתכל, בדמות דיוקני הסתכלת, מי זה דמות דיוקני? אומרת הגמרא, דשופרי דיעקב, מי שופרי דאדם הראשון. היופי של יעקב, איך הוא קיבל את היופי? הוא תיקן מימד מסוים בחטא, וחזרו בחזרה למעלת אדם הראשון, לפני החטא. אם כך, אני שואל את השאלה, אם יעקב היינו תיקל את כל הזוהמה הזאת, כל שלושת האבונות האלה השלים יעקב אבינו, אז למה ירדו למצרים? אם אתה אומר שכל הירידה למצרים הייתה כדי לזכך את זוהמת הנחש, אז למה צריכים לרדת אם יעקב תיקן את זה? התשובה פשוטה. מהי התשובה? משום שיעקב אבינו לקח ארבע נשים. ארבעת הנשים האלה לא היו מתוקנות מזוהמת הנחש. וכל השבטים יצאו מארבעת הנשים. איך נקראות ארבעת הנשים? אומר התם סופר, ירדו למצרים למקום שנקרא כור הברזל. ברזל זה ראשי תיבות של נשותיו של יעקב אבינו. בלהה, בלהה זה הבית, הרי זה רחל. הזין זה זלפה ועלם את זה לאה. ירדו למצרים לתקן את הזוהמה שבאה בשבטיקה כתוצאה מהנישואים עם ארבעת בנותיו של לבן. אם ככה אומר אלשיך הקדוש, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, דע לך, כדי שאני אתן את התורה על הר סיני ועם ישראל יוכלו לראות אותי, צריך לעשות דבר אחד. מהו? עבודת פרך 400 שנה ימרק את זוהמת הנחש. גילה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אני יכול לתת להם תורה, אבל תורה בלי שתינתן על ידי, היא תנתן על ידי בשר ודם. כדי שעם ישראל יוכל לראות אותי, צריכים לנקות את זוהמת הנחש. איך מנקים אותה? יורדים למצרים לעבודת פרך, שם יעבדו 400 שנה, ושם יצאו משם מנוקים לגמרי מהחטא של זוהמת הנחש. לכן אברהם אבינו לא מבקש, אפשר פחות? אפשר 400 שנה? אפשר 300 שנה? מה יש לו לבקש פחות? אדם שבא למקום שמנקים חליפות, סליחה, כמה זמן לוקח נקות חליפה? אומר שעתיים וחצי. אפשר פחות? אי אפשר פחות. אין פחות, זה ליצא מלוכלך. יש רק אפשרות אחת, אם אתה רוצה שזה יהיה פחות זמן. מה? תכניס יותר חומרי ניקוי לתוך המכונה, זה ינקה את המים יותר חזק, יכול להיות שירד גם צבע, אבל זה יצא יותר נקי ומהר. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה מהר, יש אפשרות. אם יעבדו גם ביום וגם בלילה, שישה בקרס אחד, יצאו יותר מוקדם. בקלאסי, 8 שעות עבודה, לידה של ילד או תאומים או שלישייה, 400 שנה. אתה רוצה מהר, יש אפשרות אחת. מה מהר? יום ולילה, שישה בקרס אחד, יצא זוהמת מצרים. רבותיי, אומה שלמה יורדת למצרים, למקום שהוא שיא התועבה של העולם, זה מצרים. מי כותב את זה? רש"י. כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה, אומר רש"י, ללמדך שמצריים וכנענים מושחתים יותר מכל האומות, והמקום שישבו בו ישראל במצרים הגרוע ביותר מכל המקומות בעולם. כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, כותב אלשיך, דע לך שכמו שלאדם יש איברים, ראש, ידיים, רגליים, ככה לעולם יש ראש, ידיים, רגליים. ראש אפרות תבל זה ראש. הנה הארץ רחבת ידיים. ארץ ישראל נקראת בשם טבור הארץ, פסוק בספר יחזקאל. ארץ מצרים נקראת בלשון התורה, ערוות הארץ באתם לראות. הכי תמה בעולם זה מצרים. לשם הוריד אותנו הקדוש ברוך הוא. למה? התשובה בשפה שלנו מאוד מובנת. כשהקדוש, אנחנו רוצים לרפא בן אדם, שיהיה מחוסן מדבר מסוים, מה אנחנו עושים? נותנים לו נסיוב בזריקה. לוקחים טטנוס מוחלש, מזריקים לו. מה עושה הגוף? לומד להילחם כנגד הבבואות, כנגד שחפת, כנגד צרפדת, כנגד כלבת, נלחם, ואז הגוף מחוסן. אומר הקדוש ברוך הוא, למצרים אני יוריד אותם, אם שם במקום הזה הם יוצאים שאחד לא מתחתן עם גוי, אחד לא מתחתן עם יהודיה,
אם הגענו לזה, עם ישראל יוצא מוכן למעמד הר סיני. הגיעו לממתת שערי תומה, הגיעו לעבודה זרה, התשובה פשוטה מאוד. אברהם אבינו כבר לימד אותנו, שהוא אומר לאליעזר עבד אברהם, ללכת לבטואל להביא משם אישה. בטואל, עובדי עבודה זרה, מה אמר לבן? אומר לאליעזר, ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים. ממה פיניתי הבית? מעבודה זרה. לקח את כל הגצ'קס, כל העבודה זרה, זרק אותה מהבית. למה? ברוך השם, אליעזר בא עם תכשיטים, אומר, שילך כל האלוהים להזזל, כמה דולרים יגיעו, שילכו כולם. זרק את כל העבודה זרה מהבית, העיקר הגיע בן אדם מגמלים, שיכנסו הביתה. עבודה זרה! את אליעזר עבד אברהם, הוא לא מרשה להתחתן עם הבן שלו. יש לך בת, אליעזר עבד אברהם. לא, למה? כנעני. כנען כמעשה ארץ כנען, אשר אני מביא אתכם שמה. לא תעשו. מה הם עושים? מושחתים בעריות. אומר הקדוש ברוך הוא, אמר אברהם אבינו, עדיף הבית של בטואל בעבודה זרה, מאשר משפחת כנען בעריות. עבודה זרה בעריות מה? עבודה זרה זה עניינים שבשכל. אפשר לשכנע בן אדם שהעבודה זרה שלו זה שטויות. הנה לך, לבן בעצמו, בשביל 500 דולר, הוציא את כל העבודה זרה, שם אותה בתוך קרוון. תגיד, זה עבודה זרה, אתה מאמין בזה? מאמין, אבל הדולר זה בטוח בה. עבודה זרה, יביא דולרים. הנה הדולרים הגיעו, שילך עכשיו החוצה. עבודה זרה אפשר לשכנע בן אדם שזה שטויות. בעריות, מי שנמשך אחרי זה, קשה מאוד לנתק אותו. אם ככה אומר הקדוש ברוך הוא, תיכנסו למצרים גם במחיר של ממתת שערי תומה. מעבודה זרה אחת, משכו וקחו לכם, וכולם בחוץ. מגיע רגע היציאה, 10 מכות מצרים, כולם מחוץ לעבודה זרה. מעריות קשה מאוד להתנתק. זו אמת הנחש כל כך מחלחלת בתוכנו, אי אפשר להתנתק. אז מה עושים? מורידים אותם למצרים, הם יוצאים זקים וטהורים. אומרים חז"ל, בזכות 4 דברים יגלו ישראל ממצרים. שלא שינו שמם לשונם על בושם, ולא במזטורין ומספרי לשון הרע. והשנייה אומר המדרש, שלא שינו שמם לשונם על בושם, ולא היה בהם אחד פרוץ בעריות, שנאמר, גן נעול אחותי קלה, גן נעול מעיין חתום. אחת חטאה, הוא פרסמה הכתוב. אחת חטאה, פרשת שבוע הבא, המקלל. פרשת המקלל אותו מגדף, נולד ממצרי. עם ישראל, 210 שנים, אחד לא נשוי למצרי, אף מצרי לא נשוי ליהודיה. איך יכול להיות דבר כזה? עם ישראל יצא זך ונקי מזוהמת הנחש, דברי האלשך הקדוש. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא. בשיחה שדיברנו לפני פסח, דיברנו על 4 הכוסות כנגד 4 האימהות. כוס ראשון כנגד שרה, כוס שני כנגד רבקה, כוס שלישי כנגד רחל. הכוס הרביעי כנגד לאה. למה יציאת מצרים נקראת בשם גפן? אומר לנו דוד המלך בתהילים מזמור פי, גפן ממצרים תסיע. אומרים חז"ל, גפן זה כינוי לאישה. למה גפן זה כינוי לאישה? אומר דוד המלך, אשתך כגפן פוריה בירקתי ביתך. האישה נקראה בשם גפן. עם ישראל יצא ממצרים בזכות מה? בזכות נשות ישראל. נשות ישראל עמדו בניסיונות הקשים שהיו במצרים, וכולם שמרו את עצמם להיות גדורים בעריות. אומרים חז"ל על הפסוק, כל דודי הנה זה בא, מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות. אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני מסתכל למעשיהם של ישראל, אין להם זכויות להיגאל. אלא למי אני מסתכל? על זכות אבותם. שנאמר מדלג על ההרים ונהרים אל האבות, אם האבות נקראו הרים, האימהות נקראו בשם גבעות. אומר לנו בלעם, כי מראש צורים ערנו ומגבעות אשורנו. מראש צורים אל האבות ומגבעות אל האימהות. בזכות מה? בזכות האימהות הצדקניות שלנו. גפן ממצרים תסיע. אומרים חז"ל, כך מביא המהר"ל, בגבורות השם פרק סמך. שהוא מדבר למה 4 הכוסות כנגד 4 האימהות. הוא אומר, גפן. אומרים לכולם, ענבי הגפן בענבי הגפן, דבר נאה ומתקבל. למה? מה הגפן אינו מקבל הרכבה ממין אחר. אז כנסת ישראל, נמצאים במצרים, גדורים, גדורים, יוצאים ממצרים גדורים.
זה המעלה של עם ישראל, שלא קיבלו הרכבה משום מין אחר. לא היה להם הרכבה, אף אחד לא התחתן עם מצרי. זו המעלה הגדולה של כנסת ישראל. אם אלה הדברים, רבותיי, בסייעתא דשמיא, נוכל להסגיר, להתחיל לסגור קצוות. חז"ל במדרש, בתחילת פרשת במדבר, על הפסוק והתיילדו על משפחותם לבית אבותם, באו אומות העולם לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה נתת להם תורה ולנו לא נתת תורה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, יש לכם ספר יוחסין? טוב, אין לכם ספר יוחסין, לא תקבלו תורה. מה זה קשור ספר יוחסין? מה זה קשור ספר יוחסין? אתה צריך בשביל ללמוד תורה, אתה צריך לספר יוחסין? אלא מה? אומר הקדוש ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. כדי לקבל תורה צריכים להיות, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. מי שאין לו ספר יוחסין, לא יכול לקבל תורה. אומר החידה, אתה יודע למה לא יכול לקבל תורה? כי הקדוש ברוך הוא ביקש ערבות שישמרו על התורה. אם יש ערבות, יש קבלת התורה. שאל הקדוש ברוך הוא את כנסת ישראל, יש לכם ערבים? אמרו לו, כן, יש לנו ערבים. איזה ערבים יש לכם? בנינו ערבים, אמרו ישראל. הילדים שלנו ערבים. אמר הקדוש ברוך הוא, בבקשה, קיבלתי את הערבות. באו אומות העולם, ריבונו של עולם, גם אנחנו נביא ערבות. הילדים שלנו! אומר הקדוש ברוך הוא, הילדים שלכם לא שווים שום דבר. אמרו לו, למה? כי זה לא ילדים שלכם. אז איך אתם יכולים להביא ערבות? מי שמביא תולדותם למשפחותם לבית אבותם, אני מקבל ממנו ערבות. אתם הילדים לא שלכם, אתם לא יכולים להביא תולדותם למשפחותם לבית אבותם. אז איך נקבל ערבות? יותר שקבלת התורה מבוססת על מה? על ממלכת כהנים וגוי קדוש. מה זה קדוש? פרושי מן הארייס, זה קדוש. פרשת השבוע שפותחת, בקדושים תהיו, למה? אומר המדרש, כי בפרשה הזאת כתובים עשרת הדיברות. בפרשה שכתובים עשרת הדיברות, ההקדמה לזה, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. אומרים האשכנזים, בסליחות, שאומרים בבהב, בעזרת השם אחרי החג, יש לנו בשבוע הבא בהב, מה אנחנו אומרים? תהר תומרותינו ולמאור תורתך עינינו גל. תומעה ביחד עם תורה לא הולכת ביחד. תהר תומותינו ולמאור תורתך עינינו גל. לתהר מהתומעה, כך יתגלו לנו העיניים שלנו בתורה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, שימו לב. הגענו לכוש. הלא כבני כושיים אתם לי, אומר הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שלח את הפלישתים, הוא שלח אותם לארץ שנקראת כפתור. אף אחד לא חזר משם פלישתי. התערבו בצלוחם, הפכו להיות חלק מהכפתורים, אין זכר מהאנשים שנקראים בשם פלישתים. כולם הפכו להיות כפתורים. הקדוש ברוך הוא שלח את האומה שנקראת ארם למקום שנקרא קיר. אף אחד לא חזר ארמי. כולם חזרו תושבי קיר, לא נשאר מהם זכר. שואל הקדוש ברוך הוא, איך יכול להיות? עם ישראל במצרים, 210 שנים. שלחתי עם למצרים, אחד לא הפך להיות מצרי. הלא כבני כושיים אתם לי, בני ישראל לאום השם. הלא את ישראל העליתי מארץ מצרים. הורדתי אותם ישראל והוצאתי אותם ישראל. שהכנסתי את פלישתים לכפתורים, לא הוצאתי פלישתים, הוצאתי כפתורים. הורדתי ארם לקיר, הוצאתי קיר. הורדתי את ישראל למצרים, הוצאתי ישראל. על פי הבסיס של פלישתים ועל פי התשתית של ארם, הייתי צריך להוציא החוצה את המצרים, לא את ישראלים. איך הוצאתי את בני ישראל? יש להם רק פלוס אחד. הלא כבני כושיים אתם לי. מה זה כבני כושיים? כבני כושיים הבאנו את הגמרא במועד קטן דף ט"ז. שאול נקרא כוש, הוא משונה במעשיו מכולם לטובה. אשתו של משה רבנו נקראת האישה הכושית אשר לקח. למה? אודות מעשיה הטובים. עם ישראל, מה הכושי משונה באורו, אף ישראל משונים במעשיו. במה משונה? אנחנו גם לוקחים לולב, אנחנו מניחים תפילין, יש לנו ציצית. במה אנחנו משונים, שחזרנו אנחנו משונים מהם? אנחנו לא דומים להם בכלום! אז במה אנחנו משונים? אומר הספר מעדני שמואל של הרב טרוביץ על ההפטרות. בזכות ארבעה דברים נגלו ישראל ממצרים. השוני שלנו מהם היה בארבעה דברים. שלא שינו שמם, שלא שינו לשונם, שלא שינו מלבושם.
ולא היו בהם פרוצים בעריות. היסוד שלא להיות פרוצים בעריות הוא לא לשנות לא את השם, לא שינו שמם, לא לשונם ולא מלבושם. זה הסוד. זה כבני קושיים אתם לי. הצלחתם להיות כמו הבנים של הקושי, משונה מהם. במה? אדם שנכנס למקום מסוים, הוא רוצה להיות כמו הסביבה, אז לא מתאים לו ללבוש בגדים אחרים מהסביבה. אז הוא לובש את הבגדים של הגוי. אם הוא לובש את הבגדים של הגוי, מה הוא עושה? הוא מתחיל לקרוא את השמות של הגוי. אומרים חז"ל, יצאו ממצרים, אף אחד מראובן לא קראו לו רופוס, ראובן לא קראו לו רובי, ויעקב לא קראו לו ג'ק, ויוסי לא קראו לו, לא יודע איך קוראים לזה, ג'ו. לא ג'ו ולא ג'ק ולא מק. קראו לו יעקב, וקראו לו יוסף, וקראו לו שלום, וקראו לו דוד. אף אחד לא קרא לו שמות כינויים כמו לאומות העולם. אף אחד לא קינה שמות כמו הגויים. אף אחד לא שינה לבוש, אף אחד לא שינה לשון. דיברו בלשון הקודש, כושב המדעני שמואל. בספר עזרא ונחמיה, כולנו יודעים כמה מזהיר עזרא את תושבי אותו דור שהתחתנו עם נשים נוכריות. ממה זה נבע? כולם דיברו אשדודית, וכולם קראו לילדים שלהם בשמות של הנוכרים, אומר הנביא בספר נחמיה. זאת הסיבה שכולם התקלקלו שמה וניסו לנוכריות. במאה עם ישראל נשאר גדור, שלא שינו שמם לשונם מלבושם, ולא היו בהם פרוצים בעריות. מה הסוד? כבני קושיים אתם לי. אם ככה רבותיי, הגענו אל הנקודה, ובזה נסיים. הקושי הראשון בבריאה, מי הוא? חם. מאיפה אתה יודע שחם? זה נכון, אבל אני שואל מה המקור, זה שאני אמרתי זה לא מקור. בגלל שהבן שלו קראו לו קוש, לכן הוא היה קושי. הוא נקרא בן הקושי. רבותיי, הגמרא במסכת סנהדרין, דף קוף חד. אומרת הגמרא, סנהדרין קוף חד, עמוד ב', שלושה שימשו בטבע. מי היה? הכלב, העורב וחם. כך כתוב בגמרא. שואל הבן יהוידע, ככה הסדר? קודם כל הכלב, אחרי זה עורב, בסוף הבן אדם? לא לפי כבודו לכתוב את הבן אדם ראשון? אתה שם אותו אחרי כלב, הכלב יותר חשוב ממנו, העורב יותר חשוב ממנו, ואחרי זה מגיע חם? האמת היא כן. חם, לא פחות מכלב, לא פחות ממנו. מעשיו מעשה בהמה, דומה לבהמה, הכל בסדר גמור. מה כתוב כאן? התשובה פשוטה. זה היה כסדר המעשה, לכן זה מופיע כך. הכלב התחיל ראשון, אחריו היה העורב, ואחריו חם. אומר הבן יהוידע, כשהעורב ראה את הכלב, הוא התאווה וגם הוא עשה. כאשר חם ראה את העורב, גם הוא עשה. כל אחד זה הסדר. אומר הבן יהוידע, ומה כתוב על העורב? כתוב בשיר השירים, קבוצותיו סדורות לא טלטלים, שחורות כעורב. יוצא שהעורב הוא שחור, הוא התאווה לשחור, לכן הוא התפחם בתוך הטבע. הוא נהיה שחור. אומרים חז"ל, הקושי, החם הזה לקה באורו. מה הוא לקה באורו? פשוט התפחם. למה הוא התפחם? מי שזוכר, נתנו שיעור פעם בפרשת נוח. שהתיבה, מה הייתה? התיבה הייתה משכן של הקדוש ברוך הוא. במשכן של הקדוש ברוך הוא נשרפים ברגע. נשרף החם הזה ונהיה שרוף. רבותיי, ארבעת הילדים של חם, אתם זוכרים את השמות שלהם? אומרת התורה, הילדים של חם, איך קוראים להם? קוש, ומצרים, ופוט, וכנען. ארבע שמות. ארבעת השמות של הקושי הזה, יש לו ארבע ילדים, השני והרביעי מקום הזוהמה של העולם, כי האבא שלהם הוא האבא של המזוהמים בתוך התיבה. אחרי שיצאנו מהמבול, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, בא המושחת הזה, הוא בתוך התיבה, בתוך בית המקדש, כלב אין דרישות, עורב אין דרישות. כתוב במפרשים, העורב הזה אכזרי על הילדים שלו. אין בעל חיים כזה בעולם. הוא עוזב את הקן, נותן לילדים שלו למות. מה קרה? הם יוצאים מהביצים, הם לבנים. אומר, לבנים זה לא שלי. לא, חכה רגע, אולי יהיו שחורים.
אולי זה מגיע שבע, מגיע אחרי זה, אומר לא, זה לא שלי. עוזב את המקום, הילדים צועקים לקודש ברוך הוא לבני עורב אשר יקראו. מאיפה נעשית כזה אכזרי על הילדים שלך? אומרים חז"ל, מתיבת נוח, אם כל העולם נמצא בצער, מה אתה הולך ועושה כאלה מעשים? אתה אכזרי על כל העולם, שכל העולם יישרף על כך שחי יהיה טוב. אכזרי כזה גם יתאכזר על הילדים שלו. לכנען, לחם יש ארבעה ילדים. הראשון שבהם הוא קוש, הוא מצרים, הוא פוט, הוא כנען. מספר שתיים הוא מצרים, מספר ארבע הוא כנען. אומר הקדוש ברוך הוא, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה, לא תעשו. אלה שניים מושחתים ביותר. עוד מתיבת נוח זה מתחיל, משם הם מושחתים. תיזהר, אין לך מקום בעולם, אומר רשי, מושחת יותר ומלוכלך יותר מאשר מצרים וארץ גושן, ששם ישבו היהודים. יוצאים ממצרים לאחר 210 שנה, גדורים, אחד לא התחתן עם גויה, אחד לא התחתן. אחת הייתה ופרסמה הכתוב, שלומית בת עברי למטה דן, פרשת שבוע הבא כבר הורגים את הבן שלה. אם ככה יוצא, עם ישראל יוצא גפן ממצרים תסיע. יוצאים מגפן מתוהרים ומזוכחים בזכותם של ארבעת האימהות שלנו. זה מה שנאמר, גפן ממצרים, בזכות מה? בזכות אשתך כגפן פוריה. ממילא הבנו יסוד נפלא. לבוא למעמד הר סיני, אומר הקדוש ברוך הוא, אפשר לקבל את התורה בלי לראות אותי. אבל אני רוצה שעם ישראל יראה אותי. כדי לראות אותי צריכים דבר אחד. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. ממלכת כהנים וגוי קדוש. איך גוי קדוש? יוצאים ממצרים אחרי 210 שנים. לאף אחד אין שם של גוי, אף אחד לא לרשות בבגדים של גוי, אף אחד לא שינה את לשונו. כולם קדושים וטהורים. זה היסוד של כבני קושיים אתם לי. אם ככה נוכל בסייעתא דשמיא להבין דבר נפלא. שאלנו למה ספירת העומר מתחילה 1, 2, 3 ולא 49, 48 אל היעד. התשובה פשוטה, אנחנו מברכים ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידישנו במצוותיו וציוונו על ספירת העומר. העומר היה יום למחרת חג הפסח. עומר, על מה אתה סופר עומר? עומר מגיע מן השעורים. שתי הלחם בעצרת מגיע מן החיטה. עומר מנחת שעורים, אומרים חז"ל, המנחה היחידה שבאה מן השעורים זו מנחת סוטה. גמרא, סוטה דף י"ד. היא עשתה מעשה בהמה, קורבנה, מאכל בהמה. הקורבן שלה הוא שעורים. אומרת הגמרא במסכת פסחים דף ג', יהודי שהגיע מן הכפר, שאלו אותו, תגיד, התבואה הצליחה השנה? אמר להם, התבואה לא, אבל השעורים הצליחו. ברוך השם, יש הרבה שעורה. אמרו לו, בשורה טובה לחמורים ולסוסים. מה אתה מודיע לנו שעורים הצליחו? מה, אנחנו אוכלים שעורים? בהמות אוכלים שעורים. מה אתה מבשר לנו? מה היסוד של זה? אומר הקדוש ברוך הוא, הורדתי אתכם למקום של חמורים. למה חמורים? אומר הנביא יחזקאל, אשר בשר חמורים בשרם. מצרים זה עם של חמור. שבו לכם פה עם החמור, עם הדומה לחמור. מעשה של חמור, עם חומריות של חמור, עם תאוות של חמור. אנחנו סופרים ממה, איך הצלחנו לצאת ממצרים, זקים או טהורים, במקום של זיה טומאה. ריבונו של עולם, עוד יום התרחקנו ממצרים, עוד יום מתרחקים ממצרים, עוד יום מתרחקים. אנחנו סופרים את הבריחה ממקום התאווה, להגיע כדי לראות את הקדוש ברוך הוא על הר סיני. אומר הספר אור גדליה, היה חסר לנו עוד דבר קטן כדי להשלים ולראות את הקדוש ברוך הוא לגמרי. מה המעכב? אומרת הגמרא במסכת חגיגה, בשלושה דברים אנחנו דומים למלאכים, ובשלושה דברים אנחנו דומים לבהמות. בשלושה כמלאכים אנחנו הולכים בקומה זקופה כמלאכים. יש לנו דעת כמלאכי השרת, מדברים בלשון הקודש כמלאכי השרת. אבל יש לנו שלושה דברים שאנחנו דומים לבהמות. מה? אוכלים ושותים כבהמות, פרים ורבים כבהמות, ומוצאים ראי כבהמות. אומר הספר אור גדליה, לראות את הקדוש ברוך הוא צריך להיות מלאך. אמרנו נביא, צריך להתנתק מכל היצרים. אין לו שום יצר שגובר עליו. כדי להגיע לדרגה של מלאך, צריכים להתנתק גם משלושת הדברים האלה. נגמרה החררה שהוציאו ממצרים.
סמך א' סעודות היה לנו עם החררה שהוציאו ממצרים. ביום ט"ו בחודש אייר נגמרה החררה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לנו מן. מה זה מן? אומרת הגמרא, יומד אף עינהי עמוד ב', לחם אבירי מחל איש, לחם שמלאכי השרת אוכלים אותו. מלאכי השרת אוכלים לחם? זיו שכינה שנתגשם, אוכל רוחני. אומר הקדוש ברוך הוא, מעכשיו אין יותר סנדוויצ'ים, אין במבה, אין מצות. מעכשיו אתם אוכלים אנשור, מנה רוחנית, מוקצבת, שכל אדם אוכל אותו, ואין ממנו יציאות. מי שאוכל אותו, האוכל הזה נספק באיברים. אין אוכל שבן אדם אוכל ואינו יוצא החוצה. דבר אחד, מן שמלאכי השרת אוכלים אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, תאכלו מן, אוכל של מלאכי השרת. אז כבר לא אוכלים ושותים כבהמה, אוכלים ושותים כמלאכים. כבר לא מוצאים רעי כבהמה, כי מהמן אין רעי. מה נשאר דבר היחיד? פרים ורבים כבהמה. אומר הקדוש ברוך הוא, שלושה ימים לפני מעמד הר סיני, אל תיגשו אלישע, תהיו שישה כמלאכים, ותוכלו לראות אותי על מעמד הר סיני, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. נמצאים בשבוע השני של ספירת העומר, עוד חמישה שבועות לפנינו, יזכנו הקדוש ברוך הוא, שנראה כבר סוף סוף את הקדוש ברוך הוא בבית המקדש השלישי, שיבנה במהרה בימינו, אמן ואמן.